שלום, מדברת רינה דורני. היום אני רוצה לדבר איך אפשר מפייה שלמה לעשות תוספת שיער. אם אתם הולכים עכשיו לחנות ורוצים לקנות תוספת שיער חדשה, זה עולה המון כסף, כמעט 10,000 שקל פלוס מינוס, בין 6,000 עד 15-16,000 שקל. אם אתם רוצים תוספת שיער שיהיה משיער טוב, שיער קסטם, לא מעובד, ובצבע ובתספורת שאתם רוצות, ולא כל כך יקר, אז יש אפשרות לקנות אצלי פאה יד שנייה, יש לי חנות פאות יד שנייה, במחיר סביר, ומזה לעשות תוספת שיער. עכשיו, זה לקוחה קנתה פאה, והיא לא הולכת עם הפאה שלמה, היא רוצה רק שיהיה לה כיפה. עכשיו אפשר לעשות כל מיני גדלים, אחת הולכת עם גודל קטן, אחת יותר גדול, אחת יותר קטן. אז אנחנו לוקחים פאה, לוקחים ראש של בובה, הופכים אותה ככה ומסמנים כמה גודל לקוחה רוצה, רק כיפה או קצת יותר גדול. אז אני לקחתי מידה, וגזרתי. וגזרתי לפי כמה שלקוחה קבעה. פה אני גזרתי מספריים, זה מה שיצא מהפאה. היא רוצה גודל, ללקוחה חשוב קדימה, אוזניים לא כל כך חשוב, היא רוצה עוד אור. אז מה אני עושה עכשיו? אני מורידה את המסרקייה הזאת, היא לא צריכה אותו, אני אשים פה קליפסים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, והיא לה 7 קליפסים. עכשיו אני אתפור פה קליפסים ואשים פה סרט שיהיה סיומת יפה, וזהו. תראו איך היא נראית עכשיו. עכשיו היא נראית ככה. במקום פאה זה יהיה תוספת קצת ארוכה. בצדדים יש לה פה שיער, אז לא חשוב. דלילה כל הקטע של האמצע. עכשיו אם אתם רוצות תוספת, תראו איזה מבחר גדול יש לי של פאות. אז כל אחת יכולה לבחור פאה שמתאימה לה ומזה לעשות תוספת. עכשיו תוספת אתם יכולות לבד, כמו שאני מראה לכם, או אני יכולה לעשות מפאה תוספת שיער. זה לפני, אני אראה לכם עוד כמה דקות אחרי. אז אני לוקחת את הסרט ופשוט עכשיו תופרת אותו מסביב ככה, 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 ככה תופרת. מה אני עושה? לוקחת חוט ומחט ופשוט תופרת, מסמנת איך זה יעמוד, שמה קליפסים,
ו... שמתי סיכות, ועכשיו אני תופרת. עכשיו, זה לא כובע רשת, פה כובע של פעם. אתם רואים? פה כאילו אין איפה לתפור. אז אני תופרת ככה, תסתכלו, על ה... ותופרים ככה כל מסביב. הנה, תפרתי את הסרט פה מסביב, שהיא מסגרת, ועכשיו אני הולכת לתפור פה קליפסים מסביב. אחר כך אני אכתוב את התוספת. הצדדים. ככה ככה זה נראה. עכשיו אני הולכת לכפוף אותה. עכשיו אתם תשאלו, בגלל שזה לא רשת כפפה, יש פה את הטריסים שרואים, לפעמים שר יוצא החוצה. אז איך להוציא שר מפה, מהחוצה? לא עושים ככה, לא. השר גודל ככה מלמעלה למטה. איך להוציא אותם החוצה? אנחנו פשוט הופכים את התוספת שר בחוץ, הפוך, ומסרקים הפוך. ברגע שאנחנו מסרקים הפוך, כל השערות שנכנסו בפנים, הן יוצאות. אתם רואות? כבר יוצא הכל החוצה. עכשיו אני הולכת לכפוף אותה, ותראו מה יצא. אז איך אנחנו חופפים תוספת שיער? קודם כל אנחנו לוקחים תוספת שיער ומסרקים שלא יהיה קשרים. אחר כך אני אוהבת תמיד לכפוף בגיגית, ואם יורד מים שלא על הפאה או תוספת שיער, שיהיה בתוך גיגית, ומפה אנחנו חופפים. כי ברגע שמים יורד פה, זה יכול לעשות, שערות יוצאות מפה. אז שמתי מים, מים קושרים או קרים, מרטיבה. אני לוקחת שמפו ללא מלחים. שמתי שמפו, תוספת, מוציאה מים, שמה מים חדשים, עכשיו אני לוקחת מרכך, שר גם ללא מלחים. ושמה על התוספת, אבל לא על הסקין. על הסקין אני לא שמה, רק בצדדים, לא על הסקין. אתם רואים? מים לא זורם על התוספת בגיגית, אבל פה אנחנו מורידים את הפרטנו את המרכך. שמתם לב שאני לא שמה מרכך על
להסכין רק בקצוות, מורידה את המים, לוקחת את המגבת, לוקחת את המגבת ומורידה את הסוחטת. ועכשיו שתוספת עוד רטובה, אני מסרקת, אני עושה פה שביל איפה שאתם רוצות, ימינה, שמאלה ובצדדים. ושמה שתוספת תתייבש. תתייבש טבעי. עכשיו, אם אין לכם זמן, תוספת תתייבש טבעי, אתם צריכות דחוף עכשיו ללכת, אתם יכולים לקחת פן, ולהביא, אבל לא לייבש ככה מלמעלה למטה, שהאוויר יבוא מלמעלה למטה, לא מלמטה למעלה, מלמעלה למטה. למה? השערה בנויה כמו קשקשים של הדג, והן הולכות למטה. עכשיו, אם אנחנו נאבש הפוך, קשקשים יפתחו, יהיו קשרים. ואם אנחנו נאבש ככה, אז השיער יהיה חלק ולא יהיה קשרים ולא... תוספת טבעית אפשר לעשות פן, כמו בפאה, רגילה. תראו מה יצא לנו. אתם יכולות לא לפחד לעשות כל פן סירוק איך שאתם אוהבות, עם פן רגיל, מברשת רגילה, כי זה שר טבעי לכל דבר. Thank you.
יצא לנו תוספת שר. זה היה פיה שלמה, ממש פיה שלמה. בא לי כוחה שלא רוצה פיה, שחירו תוספת. אז ככה זה יצא. אז גם אתם יכולות מפיה שלמה לעשות תוספת שר או לכל אצלי. תראו, שמתי לה פה קליפסים. וככה זה יצא. לא צריך עוד לסרק, הפוך. הנה, תראו. קל הראש נושם. אז מי שמעוניינת לקנות, לעשות תוספת שיער מפיה שלמה, לבחור אצלי, יש לי מלאי ענק, אתם ראיתם? אתם יכולות לעבוד פה לאסתטיק סנטר בני ברק, לרינה דורני. לפני תתקשרו לטלפון מתחת לסרטון, אשמח לעזור לכם. תראו איזה יפה.